היו מכינים את המונוגרפיה הזאת, שזה נקרא ספר והקריאה בחיי הערים בינוניות. עכשיו, במחוז ורוניש, בעיר אוסטרוגורסק, עשו אחת המחקרים הסוציולוגיים הרציניים באותה תקופה, על פי מה שנקרא רעיון סטנדרטי בנוי, זאת אומרת, חקרו את המשפחות, עשו את המבחן המייצג של האוכלוסייה, כל שכבות של האוכלוסייה. בקיצור, הם אספו במשך שנה וחצי בערך המון חומר, מאוד ייצוגי, מאוד מעניין, על תעסוקת התושבים מכל מיני שכבות האוכלוסייה בתחום התרבות, וזאת אומרת, קריאת כתבי עת, עיתונים, ספרים, נושאים של התעניינות, וכמה זמן אדם מקדיש בתקציב הזמן שלו לכל מיני דברים האלו, והשפעת כל מיני אמצעי התקשורת על הקריאה, כי אז היה כבר כמובן מאוד מאוד מפותח אמצעי התקשורת האלקטרוניים, בעיקר רדיו, אבל התחילה כבר טלוויזיה לתפוס את המקום העיקרי בנגיד כל המכלול הזה של אמצעי התקשורת. ואני נפלתי בדיוק בסוף השנה הזאת, סוף שנת 1970, למצב שהם קיבלו את כל החומר המעובד סטטיסטית, עם השתמשו במחשבים בגודל של הבניין הזה, והיה צריך להכין את המונוגרפיה, זאת אומרת, לעשות ספר הזה. והמנהלת של המחלקה הזאת, גברת סטלמך, היא הייתה בשום פנים ולאופן לא אנטישמית, היא לא הייתה יהודייה, הייתה ממשפחה שנפגעה בתקופת סטלין, שהיו שם רפרסיות, הוריה, אבל היא הסיקה במחלקה הסוציולוגית הזאת, שהיא הייתה בערך בין 14, 15, 16, יש זה בתקופות שונות, היא הסיקה, זאת אומרת, כמעט רוב המחלקה הזאת היו יהודים. והתמזל מזלי שבעצם נתנו לי חומר, פשוט הייתי צריך במקום אנשים שהם הלכו לחופשת היריון והיו צריכים במשך חצי שנה, הם לא היו מסוגלות להשתתף בעבודה הזאת, אז נתנו לי כמה חלקים מהספר הזה לעשות את האנליזה ולכתוב את החלקים האלה. בעצם תוך זמן קצר, תוך אפילו פחות משנה, ואחר כך עוד שנה וחצי יצא עוד ספר בהמשך של אותה התקופה של החקירה. בעצם היה לי כבר במחצית הראשונה של 1970, וזה יצא בעצם 73, הספר הראשון, זה יצא 74 אני חושב, או 5. לא, זה הודפס דווקא, מעניין. הכינו חומר, כן, זה כתוב פה 78, אבל בעצם היה לי מספיק חומר לעשות את הדוקטורט. ואני התחלתי להכין את הדוקטורט, ועשיתי את זה בעצם באמצע שנות 70, היה לי דוקטורט מוכן, והנושא היה השפעת אמצעי התקשורת האלקטרוניות, זאת אומרת, רדיו, טלוויזיה וקולנוע, על הקריאה. בכל מיני אספקטים, אבל בעיקר מה שאני חקרתי זה היה ההבדל הפונקציונלי, ואיך בונים את הקהל של כל אמצעי,
וזאת אומרת במימד הזמן, במימד המרחב ובכל מיני דברים אלו. ובעצם עד 63-64 אני יכולתי כבר לעשות את הדוקטורט הזה, והתחלתי, פשוט היו לי כבר פרסומים, ובעצם לא הייתה שום בעיה, כי יכולתי לעשות את זה, אבל אז גייסו אותי בסוף לצבא האדום. זה היה ב-73 במאי, ואני גויסתי רק לשנה, בגלל שהייתי אחרי השכלה של תואר שני, אבל בגלל שעברתי מהמחלקת חוץ, זאת אומרת לסטציונר, ופספסתי את הלימודי צבא בתוך אוניברסיטה, אז חסכתי גם במקום 3 שנים, או גם במקום לשרת בתור קצין, אז אני שירתתי בתור חייל, ולא במזרח הקרוב הזה, אלא במזרח הרחוק. הייתי בגבול סיני, מה שנקרא במחוז ספסק, בגבול בין סין לברית המועצות, יש אגם, עצום גדול בשם חנקה, קנורינג, ושם היה מחסן התחמושת של חיל האוויר של מזרח הרחוק של רוסיה, ושם שירתי, שנה הזאת הייתה שנת חיי אולי אחת הכי טובות, כי המזג האוויר והכל בכלול היה ממש כמו פה בערך. זה כזה מין סופטרופיקים קצת אולי עם יותר לחות. וג'בלאות וצבעים ופרפרים וכל מיני. אבל אז כבר, זאת אומרת, זה אומנם הייתה הפסקה בין לעשות מיד אחרי שחזרתי, אני כן התחלתי לעבוד על הדוקטורט, ותוך שנה פלוס אני כבר הכנתי אותו, וב-76 אני כן עשיתי את ההגנה על התואר השלישי, וקיבלתי את התואר השלישי, ואז גם הקדימו אותי לעוד דרגה, זאת אומרת, הייתי מדען סוציולוג הבכיר. בזה נגמר כל הפרק של חיי של הקריאה משמאל לימין. כי בעצם עד אז, כל העניין של היהדות היה אצלי לא אפס, אלא מינוס. כן. אולי נתחיל עם השאלון הזה? אולי זה אולי, הזמן? אולי נעשה, כמה זמן אנחנו כרגע? אם אנחנו פלוס מינוס שעתיים, מה אנחנו? יכול להגיד? עכשיו שעה וחצי. שעה וחצי, כן. טוב, תתחיל עם זה. עוד נעשה עוד חצי שעה, ואז נעשה הפסקה, כי יש עוד הרבה דברים שאולי תרצה. אנחנו פספסנו עם הסיפור בחרקוב. כן. אנחנו פספסנו פה כמה שאלות. כן, אז תתחיל את ה... האם בחרקוב היו לך מגעים עם יהודים בעלי תודעה יהודית פוזיטיבית? אני מציע שתדחה את זה לעוד חצי שעה בגלל סיבה אחת מאוד פשוטה. כי ברגע שאני... לא, אני אסביר לך מיד, פשוט בקיצור, ואם תרצה תשלוף מה שנוח לך. מה שכן, לקח לי בערך מ-76 עד עוד כשנתיים, שאני התחלתי גם לא רק ללמוד, אלא גם ללמד עברית, ואז אני התחלתי לחפש מתחת מהמחתרות, בכל החפרפרות של שרידי יהדות חרקוב, שזה היה לי אכפת, כי אני באמת, עד התקופה הזאת, איפה שאנחנו בנקודה הזאת, היהדות בשבילי זה רק סטיגמה. אני תינוק שנשבע, אני לא בכלל, אני לא יודע מה זה, זאת אומרת, מסביב יש מהפכה, יש כבר עשרות, אולי מאות אלפים שהם הגרו מברית המועצות לכל מיני כיוונים, והתחילו גם, זאת אומרת, חלק עלו וחלק, כמו שאנחנו יודעים. בכל מקרה, הסיפור הזה מתחיל בערך בעוד כשנה וחצי, שנתיים, שאני מתחיל לחפש את מה שאתה הזכרת. כן. אז השאלה השושית, איך ומתי התחלת להתעניין בנושאים היהודיים, האם הכל התחיל עם לימוד עברית?
קודם כל, כמו שאמרתי לך, הידע היה בין אפס למינוס בתחום היהדות. למרות שבאוניברסיטה, כמו שכולם מבינים ויודעים, היו שם גם למדו את ההיסטוריה של כל מיני דתות והאתאיזם. זאת אומרת, יכולתי בהחלט לדעת וללמוד את זה יותר. לא התעניינתי בזה. אני ידע, בשבילי זה היה דבר שכדאי לדחות אותו, כך אני חונכתי. אני גם לא קיבלתי את עצמי בתור יהודי, אני גם, זאת אומרת, הזהות היהודית בשבילי היה דבר במקרה הטוב הכי, הכי מעורפל. אבל בגלל שהיו לי הרבה חברים, ידידים שהם יהודים, והתחילו דברים, זאת אומרת שזה יותר בתחום, למשל, תנועות שהיו תנועות על חופש הביטוי וכן הלאה, ובתרבות הסובייטית באותה תקופה, למשל, היה משפט של סינייבסקי ודניאל. ודניאל, הוא גם מחרקוב, הוא יליד חרקוב כנראה. זה לא עניין אותי בכלל בתור היותו יהודי, כי אני לא, אינני בטוח גם שהוא קיבל את עצמו בתור יהודי בכלל. זאת אומרת, ככה אולי, כי רוב היהודים שהיו מסביבי, הם היו יהודים מבחינה נומינלית. זאת אומרת, זה היה כמו שאמרתי, זה כמו גולם. כמו זאת הייתה פעם תולעת, איזה מין כזה, שכרגע זה נמצא באיזשהו מקום על איזשהו ענף של עץ, ויכול להיות שאם יבוא קיץ, יצא מזה איזה מין פרפר. אבל כרגע זה האם התולעה הזאת יודעת שיצמחו לה כנפיים? ככה זה אמור להיות. אבל למשל לאותו חוג היו, זאת אומרת, בכל זאת איך זה צץ מסביב לי? הדודה שלי שגרה במוסקבה, הביתה עם בעלה שהוא מריגה עלו ארצה ב-1974. זאת אומרת, התחילה התנועה הזאת, אני לא יכול להגיד שבכלל היה לי איכשהו השפיע עליי העניין של מלחמת ששת הימים שראיתה ב-67, אם בכלל התעניינתי בזה ואם דיברתי עם אותו אדם שהיה אביה של אשתי אז, והיה יהודי מאוד מאוד חכם, היה חבר מפלגה, לחם עם הנאצים בזמנו וכן הלאה, זה לא כל כך עניין אותי, וזה לא היה בתחום של גם השיחות. וגם כשהייתה מלחמת ששת הימים, זה לא בכלל, זאת אומרת, יותר היה אולי השפיע על אותה אווירה של אותם החוגים שאני הסתובבתי בהם, נגיד המשפט של סינייבסקי ודניאל, או פלישה לצ'כוסלובקיה. כי זה היה קרוב, זה היה מסביב, וזה בהחלט, זה היה משהו שהוא, יש לו משמעות. אבל במלחמת יום הכיפורים, כשאני הייתי גם במזרח הרחוק, אז באותה תקופה, פחות או יותר, זה גם כן, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, הייתה התעצמות של אנטישמיות הדרגתית, עקבית, במידות שאפשר בהחלט, זה היה מוחשי, אבל אני, בשבילי זה היה רק דבר שאני צריך להתגבר עליו בשביל סוף כל סוף להגיע, לגמור את הקריירה שלי, כי לא הייתה לי
שום אפשרות וסיכוי להגיע לקריירה יותר מבריקה מזה שעשיתי. זאת אומרת, בגרתי אוניברסיטה, למרות שלא התקבלתי לדוקטורט באיפה שרציתי, אז כן אני עכשיו עושה את זה, ועשיתי את זה, וקיבלתי תואר שלישי, ואני עוסק, אומנם זה לא היה השיא של חלמותיי להתעסק בסוציולוגיה ולא בפילוסופיה, אבל זה היה סך הכל, זה היה בסדר מצוין. אני הייתי מדען הבכיר, קיבלתי משכורת שמנה, זה 250 רובל לחודש, זה משהו בערך מה שאני יכול לזכור, חודשיים וחצי חופשה בתשלום, וכן, קניתי דירה קואופרטיבית, הייתה לי ספרייה, זאת אומרת, אני הייתי סך הכל, הייתי מאוד מאוד מסודר, התגרשתי אז מאשתי הראשונה, כי היא בגדה בי, כשהייתי בצבא, זאת אומרת, חזרתי, הייתה כבר בהיריון, ומאוד ריחמתי על אבי היהודי המסכן, שהיה צריך להגן על ביתו הזונה. בכל מקרה, הייתי מאוד מאוד מסודר, וזאת אומרת, אני הגעתי לשיא, לטופ שלי, וכנראה שכבר לא היו לי שום סיכויים ללכת, כי או שאני הייתי צריך עכשיו להיות אקטיביסט, ללכת למפלגה הקומוניסטית, באמת להתקבל. אבל זה לא מה שחשבתי ורציתי ואז פתאום צץ הסיפור הזה של עוד דבר, הבת של דודה עלתה ארצה וגם דודה רצתה ובעצם היא לא הספיקה כי הייתה אחרי מחלה קשה, היא נפטרה לפני שקיבלה היתר עלייתה ארצה. זאת אומרת, התחיל הסיפור מסביב, זאת אומרת, יהודים התחילו לנוע, לזוז, מהמקום שסך הכל זה לא הפריע לי בכלל, זאת אומרת, לא היה חסר לי גם את היהדות הזאת. כן. כי אני הייתי אפס, אולי מינוס, אני לא הייתי חושב את עצמי בתור יהודי, כאילו אני לא יותר גרוע ממרקס המשומד הארור. כן. אז שוב, איך ומתי התחלת להתעניין בנושאים יהודיים? עוד מקרה אחד שאני חייב... בלימודי עברית. עוד מקרה אחד שאני חייב לזכור פה, להזכיר גם, שהיה לי חבר, שגם הוא התעניין מאוד באספנות של הספרים, זאת אומרת, אבל הוא ואשתו, הם היו, אני הייתי פילוסוף, הם היו פילולוגים. פילולוגים קלאסיים, אריה פינקלברג ואשתו רות, הם תלמידיו של לוסב. היה פילולוג ופילוסוף אחד הגדולים ביותר ברוסיה באותו מאה ה-20, והם למדו איתו. אריה לובה פינקלברג, הוא כן התקבל באותה שנה שלא התקבלתי ל... קפדרה של היסטוריה פילוסופיה מערבית, הוא כן התקבל כאילו במכסה אחרת, כי הוא לא היה פילוסוף בכלל, היה פילולוג, אבל הוא ידע יוונית והרומאית, זאת אומרת השפות העתיקות, והוא עסק ועשה את הדוקטורט, הכין את הדוקטורט על פילוסופים היוונים לפני הסוקרטס. אבל הוא היה מקרה מעניין, מרתק ונדיר, שהוא לא היה יהודי על פי הלכה, אבל היה ציוני ויהודי מושבע לפי השקפותיו. ואז כשהם עלו ארצה לפני, בערך זה היה גם כן ב-74, 70, כן, אני חושב, 74, 75. כן, אז הוא מחר גם חלק גדול מהספרייה שלו, ונשאר לי אוסף, למשל, של היסטוריה עם ישראל של גרץ, וכל מיני דברים כאלו, שהתחלתי קצת להתעניין בזה, אבל בתור מה, זאת אומרת, זה מה שאולי קדם לנוצרות, ונוצרות זה כנראה כן יש לה
משמעות וערך והשפעה באיך שיכולתי להעריך את זה. ו... באיזה תקופה זה? האיש, 74, האיש אריה פינקלברג, הוא הכין את הדוקטורט הזה, אבל לא עשה את ההגנה, והם עלו ארצה ב-74, והם היו ידידים שלי. אני דווקא כשהייתי בצבא, את המקום העבודה שלי בסוף שבוע, נתתי לו, זאת אומרת, הוא שמר שם על המפעל הזה במקומי, ואז אני חזרתי וקיבלתי את זה בחזרה, בערך כשבע שנים אני עבדתי שם, וזה הסיפור שיתחיל עם, עם הנודלר ועם השפה העברית. אבל סך הכל, הוא הבודדים שבתעודת זהות שלו בפספורט היה רשם יהודי. למרות שהוא לא היה יהודי על פי הלכה, האימא שלו הייתה גויה ואבא יהודי, והוא, זאת אומרת, הייתה ברירה, לי לא הייתה ברירה. אצלי שני הוריי היו יהודים. כן. עכשיו, ידוע שברית המועצות בכלל העניין של הלאום ואיך ש... איך שזה מכונה היום כאן, ולא ניכנס כרגע לזה, אבל מי שהיה ממשפחה מעורבת היה יכול לבחור ולרשום מה שהוא רוצה. ויש לי חלק מקרובי משפחה שהיו יהודים על פי הלכה והיו רשומים בתור גויים. ואני לא הייתה לי ברירה. אבל מקרה כזה, מקרה נדיר ביותר, שאדם, זאת אומרת, זה היה מצב נחות ומגונה, ופתאום שאדם מפאת הגאווה או איך שהוא יבחור לירשם יהודי שהוא איננו, כנראה שגם את זה הוא לא הבין בכלל אז, כי מה זה יהודי על פי הלכה? זה היה דבר יוצא מן הכלל. אז בשבילך זאת הייתה איזושהי דוגמה ל... לא, אני לא יכולתי להבין. קשה היה, זאת אומרת, אין לזה משמעות. מה זה, בסדר. מה זה משנה מה שרושמים? טוב, אתה יכול להירשם קרנף או פיל. אתה לא, זאת אומרת, זה לא יצמח לך, לא חדק ולא קרן. זה לא דבר שאם אני רוצה להיות פרפר, אז מיד אני מתחיל לעוף. זאת אומרת, אני לא יכול, לא בסדר, בשבילי זו הייתה סטיגמה, אני הייתי נחות, כל אילו הייתי, לא יודע, אוקראיני, קזחי, רוסי, אז הייתי כמו אחת העם. אבל בגלל שאני לא, אז אני הייתי כל ימי חיי, הייתי צריך או שלהסתיר את זה, או לפחות לא להבליט. ואיך ש... אבל טוב, איכשהו השלמתי עם זה, זה בסדר. אז יש אנשים שחסר להם משהו, אז אני היה לי חסר שאני לא נורמלי לדבר הזה. לא יותר מזה. למה? כי הושמדתי בתור יהודי, אני תינוק שנשבע, ופשוט הייתי, אני גדלתי בלא ראש. כן. עשו לי מעשה חנוכה בהצלחה גדולה. אז היה לי תואר שלישי, אבל ראש לא היה לי. כמובן גם לב, גם לא נשמה. כן. אז, בפעם השלישית, האם הכל התחיל עם לימודי עברית? כן. כן. ומתי ואיך ו... אז נתחיל את החיים, החיים החדשים, שזה בעצם... אני הייתי כבר בן 29. אחרי שחזרתי מהצבא ועשיתי כבר את הדוקטורט, זאת אומרת פחות או יותר 1974-75, זאת התקופה. אני רואה את ידידי מיכאל נודלר במפעל קאוצ'וק, שהוא בוגר אותה אוניברסיטה רק מחלקה מתמטית, ושם היו כמובן במחלקה מתמטית האחוז היהודים היה קצת יותר מ-50, קצת הרבה יותר מ-50, אבל בכל מקרה, אני רואה את ידידי שאנחנו שם עשינו את מין כזה מעדון, לילה וכל דברי פילוסופיה, פוליטיקה, ודיברנו על כל מיני דברים. פתאום אני רואה בן אדם יושב עם הספר כזה קטן, והוא פתאום כאילו קורא את זה הפוך. אז אני שואל מה זה, הוא אומר, אני למדתי כבר כמה שנים את השפה העברית,
ועכשיו אני מתחיל גם ללמד את השפה העברית, וזה זה היה לו איזה חלק שני של 1,000 מילים או משהו כזה. אמרתי, בשבילך לך את זה. הוא אומר, יכול להיות, אני לא יודע, יכול להיות שזה בכלל יעזור לי, כי אני רוצה גם אולי לעלות ארצה. והוא היה ציוני שרוף, אבל הוא לא התחיל מזה. זאת אומרת, הוא לא הפגין את זה כמובן, כי זה לא היה כל כך דבר שכדאי היה בכלל לדבר על זה. אמרתי, טוב, אז מה זה ייתן? בכלל יש לך סיכוי. הרי אתה כבר כמוני, אנחנו פחות או יותר, לפני חודש הייתי אצלו ביובל של 70. בכל מקרה, יש לך סיכוי בכלל ללמוד שפה, כאילו שפה שהיא בכלל הפוכה, עולם אחר, ולהגיע למצב, זאת אומרת, איך אתה, מה תעשה שם, אם אתה תעלה ארצה, אז מה, איך? הוא אומר, כן, אני חושב שיש סיכוי וכן הלאה, ואם תרצה, אני יכול גם להציע לך, אני יכול להתחיל גם ללמד אותך. טוב, אז התחיל הסיפור הזה, התחיל לבצבץ ככה, איכשהו בקצה התודעה, העניין באמת יכול להיות שכל המחנה הריכוז הסגור הזה, שנקרא האימפריה הכי גדולה בהיסטוריה, הברית המועצות, שפתאום עכשיו יש קטעים קטנים, חלקים שמתחילים לנוע ונותנים להם בהחלט אפשרות. והנה יש לי כמה כבר, 1, 2, 3 מקרים מהמשפחה שאנשים, מה זה לעלות ארצה? זאת אומרת, אני כרגע, אני מסודר, אני בשיא הקריירה שלי, לא חסר לי דבר. עכשיו אני, מה אני יכול לעשות? אני צריך, אם כן, אם אני מתחיל ללמוד את השפה הזאת, אני צריך להתחיל מאפס. קודם כל, אני צריך להתחיל לפתוח את הספר מצד השני, להתחיל מאלף בית. ואני אדם שאני בכלל במדעי הרוח, אני בתואר שלישי, אין לי שום סיכוי שבעולם, שאני אוכל להתעסק במה שאני מתעסק היום כאן, בהשפעת אמצעי התקשורת על הקריאה, איפה? בישראל. זאת אומרת, זה כמו לקחת, לתלות את עצמך, זאת אומרת, זה השמעת, זאת רוחני, הרי מה יש לי להפסיד? אני הרי מבחינת היהדות זה לא קיים בשבילי, היהדות. פתאום אני מתחיל, איפה אני דורך? על פי הפחד אני עכשיו ככה יורד ממש לגיהנום. והוא מתחיל להסביר לי, והוא היה בהחלט, הייתי אומר שהוא ידידי הטוב שלי עד עצם היום הזה, אבל הוא ציוני כזה אמיתי, שרוף. אומר, תשמע, אבל יכול מאוד להיות שכל מה שאתה למד, זה אולי בהחלט, זה יכול להיות שזה לא שווה, או יכול להיות שזה שווה אפילו יותר מזה. וזאת אומרת, יכול להיות, אבל הוא היה כמוני, הרי גם את זה ממנו גם גזלו וגנבו ממנו, הוא רק מתחיל, אבל הוא מתחיל בגלל שהיו לו כבר מי שקדמו לו והתחילו ללמד אותו, והוא גם הייתה לו קצת תודעה יהודית קצת אחרת ממני, ואז פתאום נופל כזה, זאת אומרת, כמו בהירוסימה, נופל איזה פצצת אטום, מימן, לא יודע מה אני עושה עם זה. זה הורס לי את זאת אומרת, הורס לי את כל השקפת עולם. אמרתי, טוב, אבל הוא אומר, תשמע, יש אמנם, הוא אומר, תראה, יש, היינו, אני חייב להגיד פה, אנחנו בגלות הסובייטית, או בכל הגלויות, היינו עם הספר. הגלות הייתה מאוד ארוכה, זאת אומרת 2,000 שנה, אבל אנחנו, כשעלינו ארצה, נעשינו עם הארץ. אבל זה הפוך, זאת אומרת,
אני בתור יהודי מסורס כזה, אני הייתי שם בדיוק עם הארץ, זאת אומרת, הייתי פחות מאפס מבחינת הבנה מה זה יהדות בכלל. ופתאום הוא אומר, תשמע, אין לך דרך אחרת. אתה, יש דברים שאי אפשר לתרגם אותם. כמו שאתה לא יכול לתרגם את היבגני הניגן לסינית, אתה לא יכול גם לתרגם את התנך לשום שפה אחרת, אלא אם כן אתה יודע ללמוד לקרוא את זה במקור. ואת זה אני למדתי טוב טוב באוניברסיטה, שיש דרך אחת, היחידה המקורית, אם אתה, יש לך עסק עם התרבות המקורית, אתה צריך ללמוד את המקורות במקור. ואז הוא אמר, תשמע, אין לך ברירה, אתה רוצה, אז תחליט מה שתחליט, מתי שתחליט, אבל אין לך דרך אחרת, אין לך שום חריץ וישנב, ופתח קטן להיכנס לכל הדברים האלו, אלא אם אתה תלמד את השפה. ואז אם אתה רוצה, בבקשה, אני יכול להתחיל ללמד אותך, אני אתן לך קצת חומר לימוד, וכזה טוב, תתחיל מאלף בית. וזה מה שהתחיל. זאת אומרת, אני באותה שנה, אני כבר עשיתי את הדוקטורט, קיבלתי את האישור, זאת אומרת, את הדיפלומה. חשבתי, טוב, אין לי כבר הרבה מה להפסיד. אני סך הכל, המצב שלי קבוע, יציב, והכל בסדר. אני לא מתכוון לעלות ארצה בכלל, זה לא מעניין אותי. אבל ללמוד את התרבות, שהיא שייכת כאילו לעם שלי שאין לי אותו, את העם הזה גנבו ממני, אז למה שלא? והתחלתי ללמוד אצלו, זה לקח קצת פחות משנה, עד שברחתי ממנו, והוא לימד אותי בשיטות הסובייטיות של הנחלת השפות, והשיטות האלו אין להם שום סיכוי להצליח, בגלל שלומדים בשיטה סכיזופרנית, אתה קורא טקסט, מתרגם את זה לרוסית, ואז אתה עושה הפוך. זאת אומרת, הראש שלך כל הזמן בסוויץ' משמאל לימין, מימין לשמאל, כמו מטוטלת, אתה הולך ככה וככה. עכשיו, אלה שלמדו בשיטות הסובייטיות את השפה, כולל כמוני, אני ידעתי גרמנית ברמה די טובה, קראתי את ניטשה במקור, לדבר אני לא יכולתי. לא הייתה לי פרקטיקה. זאת אומרת, כמו שלמדו גם באימפריה הצארית את השפות הלטינית והיוונית, השפות האלה שמתו, אבל כמעט ולא היו בברית המועצות אנשים שהם למדו את השפות בתור כלי, בתור שפה שהיא פעילה. יש ארבע יכלויות בשפה מהרמה הבסיסית ועד הרמה הכי גבוהה. זאת אומרת, יכולת להבין את הדיבור, שזה גם כלב יכול לפעמים, יכולת לדבר, שזה כלב כבר לא כל אחד יכול, זה השניים, אחר כך את היכולת לקרוא, שזה כבר צריך להיות קצת בן אדם, ואחר כך את היכולת לכתוב באותה שפה. זאת אומרת, את הרמה, וזה לאו דווקא הולך אחד מעל השנייה, יכול להיות שהשכבות האלו הן בנויות קצת אחרת, כמו שאני יודע את זה גם היום, אבל זה לא חשוב. מה שכן חשוב, שאם אתה לא שולט בכל אלו ברמה טובה או יותר טוב מושלמת, אז אין לך שפה. זאת אומרת, לקרוא עם המילון או לדבר עם המילון, זה לא, כמו שאני כרגע לא מתרגם את עצמי לעברית מרוסית. אבל זה מה שהוא עשה. וזה מה שהוא ידע לעשות. וזה מה שעשו כמעט רובם בכל המדינה הזאת. ורק גיליתי בסמוך לזה, כשאני ניסיתי ללמוד אנגלית בזמן העבודה, בחינם, זאת אומרת, בקורסים שנתנו לי באותו מעמד שהייתי בו, חשבתי שאולי אני אגיע לרמה נורמלית, ובקושי ידעתי לקרוא עם המילון את הטקסטים, זאת אומרת, אולי גם קצת לתרגם. אבל לדבר אנגלית, שבזה צריך לשיר, לצחוק.
לחיות את השפה. וזה עשיתי שנה לאחר מכן, באמת עם אחת שהייתה בהודו, וזאת אומרת מורה לאנגלית רוסיה, שהיא עשתה קורסים כאלו של שפה מדוברת, ותוך חודשיים אנשים בהחלט שקעו בתוך שפה, וידעו כבר לדבר ולעשות כל מה ש... זאת אומרת, הם ירשו, זאת אומרת, הנחלת שפה צריכה להיות לא בשיטות המקובלות באותה תקופה, באותו מקום. כי זה דרך ללא מוצא, אין סיכוי לזה. ואז למדתי אצלו קצת פחות משנה, ואמרתי, תשמע, אני, זה לא יעזור לי. אם אני עם שפה כזאת, באמת, אם אני פעם אחליט ואני ארצה ואני אעלה ארצה, אני צריך פשוט לשלול את כל מה שהשגתי בכ-30 שנות חיי, ולהתחיל לעבוד בתור מסגר. אולי אני את זה אני יודע לעשות, לעבוד בידיים, אבל זאת אומרת, אין לי שום סיכוי. אני צריך להיות רק את ה... נגיד... קרקע לפשוט אולי הדור או דורות שיבואו אחריי, הם יוכלו באמת לחיות כמו בני אדם שווי ערך ונורמליות באותה מדינה שהכל שם הולך הפוך הרי. ובזה טעיתי בגדול, למה? כי ממש ממש זה לא הפוך. כי היום אנחנו פה, אני כבר 31.5 שנה בשמורת טבע בולשוויקית, שיותר מזה אי אפשר לצפות. לא בקונסטקאמרה בלנינגרד, ולא בשום מקום אחר ממוזיאון מדאם טיוסו. אנחנו כאן בברית המועצות, והיא קיימת ותוססת וחיה. עכשיו, בשביל להבין את זה, לא הייתה לי שום ברירה, אלא ללמוד את השפה הזאת ההפוכה העברית. אז נתחיל את הסיפור היהודי. הסיפור היהודי מתחיל בצד ימין וביד ימין. זאת אומרת, היום אני הייתי מגדיר את עצמי, כמו שכתוב בגששים, דוקטור ליכטיג בר זוהר, פרופסור למחול. אצל פרידריך וילהלם ניטשה יש הגדרה שבעצם הקליגרפיה, הכתיבה, הכתב, זה מאוד דומה למעשה מחול. רק ההבדל הוא בעצם בפזמון ובמוסיקה, כי הכתב המזרחי יותר דומה, וגם הכלי יותר דומה לליווי המוזיקלי של טוף. אבל הכתב שהתפתח באלף שנים האחרונות, האלף שנים האחרונות האשכנזים כביכול פיתחו את הכתיבה הנקרא כתב בית יוסף. והכתב הזה הוא יותר דומה מבחינת הטכנולוגיה, הלואו טק שלו, לליווי בכינור. עכשיו, זה לא אומר בכלל שיש כאילו... הבדל מבחינת הערך המוסיקלי בין טוף לכינור. זה פשוט כלים שונים. אז כשאני התחלתי ללמוד את מאיזה צד פותחים את הספר, אני התחלתי כמובן מאלף בית, ואלף בית מתחיל לא מאלף. ואת זה אני יודע היום, אז אני אקצר את הקטע איך שאני נכנסתי לזה, שבסוף הקטע הראשון אני אמרתי שברחתי ממיכאל נודלר לקולגה שלו, בוגר אוניברסיטת מוסקבה, קראו לו סשה אלכסנדר. שלמדתי, הוא היה מורי השני לעברית, ולמדתי אצלו בעצם קצת פחות משנה. אבל ממנו אני שמעתי בקושי אולי 10-12 מילים במשך השנה הזאת ברוסית. זאת אומרת, השיעורים שלנו היו פעם בשבוע, אנחנו סך הכל דיברנו עברית, שרנו עברית, קראנו תהילים,
שרנו שירים, שירים, שירים מלחמת ששת הימים, שירים של מלחמת יום הכיפורים. סשה אסטרונוב, פרופסור למתמטיקה באוניברסיטת חיפה, היה אילוי, הוא למד גם את השפה הערבית, הוא דיבר מבטא תקין לגמרי, עברית צחה, ובסוף הקורס שאני מאוד הצטערתי כשהוא על הארצה, בסוף 1978, אני חושב משהו באמצע, או אפילו בהתחלה, אבל בערך מ-77-78 למדתי אצלו, ותוך שלושה חודשים אני התחלתי לדבר פחות או יותר בשפה הזאת שאני מדבר היום, ועם עברית שאני משתמש בה כבר קצת יותר מ-40 שנה, הייתה לי פעם רמה יותר טובה, אז הייתה אז ובאותו מקום, כי כאן רק שיבשתי וקלקלתי וזיהמתי אותה, כי כאן כולם במקום שלבים אומרים שלבים, במקום שדרות אומרים שדרות, וכן הלאה וכן הלאה, ואפילו ידידי השכן שלי במוסקבה, היו לי שני שכנים בתחנת רכבת הסיברנין, אליהו אסס, היה בבניין הסמוך, ובבניין הסמוך האחר היה בחור צעיר, הוא צעיר ממני בעשר שנים בערך, יולי קדלשטיין, עם אשתו הראשונה, הייתה דווקא יהודיה, אז אבל עם משפחה קומוניסטית, ושמעתי אפילו ממנו, לפני פחות משנה, פעם את המילה פתרון, שאין כזאת בעברית בכלל, יש רק פתרון, אבל אין מה לעשות, זו העברית, הארץ ישראלית, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות מהלשון הקודש, או מהעברית התקנית, שפעם השתמשו אנשים כמו אחד העם, או ביאליקו וכדומה. אוקיי. אז בקיצור, אחרי קצת פחות משנה אצל סשה אסטרונוב, אני הייתי כבר מדען בכיר, ולא היה לי הרבה מה להפסיד. אנגלית, שלמדתי קצת בשיטה יותר מתקדמת, היא לא כל כך צלחה, כי עברית פשוט דחתה אותה לגמרי. והדרך הכי טובה ללמוד את השפה, לא רק את השקיעה, לשקוע בתוך השפה ולהשתמש בה, אלא ללמד. אז הדרך היחידה הנכונה בכל תחום, בכל מקצוע, אם אתה רוצה להיות פרופשיונל, אתה צריך ללמד. וזה מה שהתחלתי בעצם בסוף שנות 77, התחלת 78, בעצם 78 אני התחלתי ללמד. והקבוצות הראשונות, כשאני כבר ידעתי לדבר, אמנם דיברתי קצת אולי עברית משובשת, בכל מקרה, הקבוצות הראשונות היו שניים, שלושה תלמידים. הייתה בעיה בחומר לימוד, השיטות עדיין היו פחות או יותר קלאסיות, סובייטיות, שאין להם שום סיכוי להצלחה. אבל ניסיתי מאוד להשתמש במתודיקות, בשיטות שהשתמש סשה אסטרונוב. זאת אומרת, טייפ רקודר, להשמיע, לשיר, ללמוד את זה בעל פה, אחד הדברים שאני זוכר מהשיעורים שלו, של סשה אסטרונוב, זה היה לקראת יום כיפור, הוא פתח את המחזור של יום כיפור, ואמר, תראו, הוא לא היה אדם דתי, הוא היה יהודי מסורתי, ואומר, תראו, אין שפה בכלל שיש כל כך הרבה מילים נרדפות לחתנו, פשענו, אבינו, עברנו, זאת אומר, יש עשרות מילים נרדפות להביע את כל כך הרבה ניואנסים לכל מיני דברים, הוא אומר, אין דבר כזה אי אפשר לתרגם את זה בכלל. זאת אומרת, הוא התפלא על הספר הנצחי
שהעם הזה, עם הספר, שנהפך להיות עם הארץ שעלינו ארצה, הוא בעצם את, את, את החוש הזה, את התחושות האלו, הוא איבד. ואז אני התחלתי, הייתה לי ברירה, אני אולי אקצר קצת את התמצאת את הקטע הזה, כי הוא פחות מעניין, אבל אני מיד נכנסתי לתחום אפור של ההתנגשות, התנגדות, עם המחלקה מספר אחד, זאת אומרת, עם האנשי KGB, אני עשה הכל, הייתי כאילו עובד, אנחנו הכנו את התוצאות של המחקרים שלנו בשביל הפורט של הצ'ק, זאת אומרת, של המפלגה הקומוניסטית. עכשיו, פתאום אדם כזה, שהוא מתחיל ללכת לפגישות, לשיעורים לעברית ניחא, אבל אני התחלתי קצת פה ושם לצוץ להסתובב בבתי כנסת, והיו שניים בלבד במוסקווה אז ובחרקוב, לא נשארו כלל, אבל מיד נגיע גם לזה. ועשיתי כבר מבחן לרישיון נהיגה, זאת אומרת, לא צריך להיות סוציולוג עם תואר שלישי בשביל לעשות חשבון אחד פלוס שניים יוצא שלוש. אז הגברת המנהלת המחלקה שלי קוראת אותי ככה לשטיח האדום, אומרת, אדוני, פנו אליי אלה האנשי KGB שלנו, של הספרייה, כי יש שם בהחלט, לא, זה מוסד מאוד, נדבר על זה קצת, אבל מוסד מאוד רציני, אומרת, מה אתה עושה עכשיו? מה אתה? אני סך הכל, אתה בסדר, אתה כותב מאמרים, אתה עושה פרסומים, אתה עושה סך הכל בסדר. אמרתי, אני התחלתי להתעניין ביהדות, בתור סוציולוג. אני בגרתי אוניברסיטה, אני סך הכל לא ידעתי עד כה בכלל שום דבר. עכשיו אני רוצה ללמוד את השפה ולקרוא את התנך במקור, ואני גם מתעניין בתור סוציולוג, איך בכלל זה יכול לתפקד, למשל, מה הם עושים, את החגים, מתפללים, זה לא אומר שאני נפלתי על הראש, שאני עכשיו התחלתי להיות אדם דתי, אבל אני מתעניין בזה, ואין דרך אחרת, וכולם יודעים, כמו שכל הקולגות שלנו, זה מה שנקרא ברוסית включённое наблюдение, זאת אומרת, אתה כאילו נכנס, שוקע לתוך אותה חברה, ואתה לומד אותה מבפנים, על האור, על אורך. בסדר. אומרת, ומה עם הרישיון, וזה וזה. אמרתי, טוב, אני כרגע, אין לי בכלל שום תוכניות, אני לא רוצה לנסוע לשום מקום, לא רוצה לעלות כאילו ארצה וכן הלאה. אז זאת ההתעניינות שלי. אני לא עושה שום דבר שהוא לא כהוגן ושהוא סותר את ההשקפות הקומוניסטיות של המדינה שלנו, ולא בכלל, אבל כן, כן, נכון, אני לא, גם לא מסתיר את זה. אני אומרת, טוב. מה שאני מבטיח, שאם פעם, אם וכאשר פעם, אני אחליט ללכת לכיוון אחר, ללכת בדרך אחרת וכן הלאה, אז קודם כל, אני מבטיח שאני לא אשים אף אחד מהקולגות שלנו במצב כל כך, זאת אומרת, אני לא אבגוד בכם, וזה היה מאוד מאוד מקובל, וכבר אחד היה אחד שבמחלקה סמוכה עבד בתור עורך, איגר גרדיצקי, שהוא באמת הגיש בקשתו לעלות ארצה ועלה בערך ב-77 או משהו 78, המסכן הזה עשו לו משפט, וכל אחד היה צריך לזרוק את האבן, פשוט הרגמו אותו בקקות, בצועה. כן. וזה היה הטקס מאוד מקובל, שבדרך כלל בכל אדם מאורגן ונורמלי,
חוץ מהפועלים ברמה הכי נמוכה של האלכוהוליסטים, היו צריכים פשוט להביע את הדעה על האנשים כאלו, כי הם בוגדים, הם בוגדים את המדינה, את החברה הכי שנתנה להם את הכל וכן הלאה. אז הבטחתי לגברתי המנהלת שאני לא אעשה שום דבר שהוא יגרום להם את האי נעימות הזאת. המשמעות היא שאם וכאשר ואם באמת אני אחליט להגיש בקשתי לעלות ארצה, אני קודם כל אני מתפטר. וזה קיימתי. זאת אומרת בעצם עד סוף שנת 1980, אני הייתי במצב במשך שלוש שנים, בערך שנתיים וחצי לפחות, הייתי במצב בין שני עולמות. בין הים ולבין היבשה. זאת אומרת, אני התחלתי את הפעילות שלי בתור אדם, שהוא, אני חזרתי גם בתשובה, מיד נגיע לזה, ושמרתי על מעמד של מדען בכיר, כאילו לויאלי לחלוטין לכל מה שעשיתי עד כה. ובאמת, אני לא הייתי כאילו חותר מתחת למשטר. המשכתי את המחקרים שעשינו ביחד עם כל החבורה הזאת, ושם היו אנשים ממש מבריקים, כמו לובה גודקוב, שהיה בעצם תלמידו של לבדה ועבד יחד איתם עם בוריה דובין זל, שכל אלו אני פרסמתי איתם ביחד בכל הספרים האלו את המראי. הוא, כשברית המועצות נגמרה, היה בעצם, עד עצם היום הזה, מנהל של הלבדה צנטר, המרכז של החקר הדעת הקהל הכי, הכי רציני ברוסיה של היום. והוא אמר לי פעם, אתה עם כל הדברים האלו של עברית, הוא אומר, אתה לעולם אתה לא תגיע למצב שאתה תוכל להיות אדם אחר. זאת אומרת, לחשוב בעברית, לחיות את זה, זאת אומרת, אתה תישאר לנצח כמו שאתה היית עד הגיל 30 שלך, והוא טעה. ואני למדתי על בשרי שזה כן אפשרי, אבל זה לקח קצת זמן. במקביל לשיעוריו של סשה אסטרונוב, מישה נודלר הביא אותי גם לאליהו אסס, שהיה מסורב עלייה כבר מזמן, והוא התחיל ללמד את היהדות במוסקווה בקהל של מסורבי עלייה וכל אלה שהצעירים שמיד נמשכו כמו הזבובים והאש והפרפרים לאור הנר, וחלק בהחלט נשרפו, מיד גם נדבר על זה. והוא התחיל ללמד את המינימום של המינימום של היהדות, זאת אומרת, קיצור שולחן ארוך של רב שלמה גנצפלד, עם קצת חגים ומנהגים, ומאיפה מתחילים להתפלל, זאת אומרת, מאיזה צד פותחים את הספר, ומאיזה אות מתחיל א' ב'. א' ב' מתחיל כמובן לא ב'. וזה כתוב, אם כבר הגענו לזה, זה כתוב בעצם, אנחנו עם הספר. והספר, הספר הכי עתיק לפי המסורת היהודית, זה ספר המיוחס לאברהם אבינו, שהוא לא היה יהודי כמובן, וזה ספר יצירה, והספר יצירה משנה א' מתחיל ככה, בלמד בית נתיבות פליות חוכמה, למד בית זה כמובן זה 32, ברא, הקדוש ברוך הוא, יש שם כמה סופרלטיבים של ההזכרות של שם השם, את עולמו בספר, בספר ובסיפור. אז יש לנו את שלושת הפעמים השורש הזה, שזה שורש של אבן ספיר כמובן, שעליו היו הלוחות. אבל מה זה למד בית נתיבות פליות חוכמה?
זה בדיוק הספר הזה, הספר של אנחנו בהחלט שייכים לעם הספר, הוא נקרא תנ"ך, או אם אתם רוצים תורה, והוא מתחיל בבית והוא נגמר בלמד. מה שהכי מעניין, וזה לא מקיימים היום, אבל זאת מסורת של 2500 שנה, כי הוא מתחיל בבית רבתי, ולא סתם בבית, הנה, זה בית רבתי, והוא נגמר גם בלמד הרבתי, אבל אני לא בטוח שבתיקון סופרים הזה אנחנו נמצא אותו, למרות שיש לי מספיק דוגמאות מספרי תורה הכי עתיקים של האשכנזים לפחות, ששם מופיע בפסוק האחרון, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, הלמד, זאת הלמד, היא למד רבתי, וגם למד משונה, שהיא בעצם, הספר הזה הוא לא ספר רגיל ונורמלי, אלא זה היפרטקסט, מה שנקרא. זאת אומרת, זה בעצם מה שאני התעסקתי בזה בתור חוקר של הפונקציות של הקומוניקציה, הקומוניקציה, התקשורת היהודית בנויה על האלף בית, על האותיות האלו, וזה מעגל סגור, כמו שכתוב במקומות אחרים בספר יצירה, שנעוץ סופו בתחילתו. זאת אומרת, זה כאילו הנחש שהוא בולע את זנבו, והלמד הזאת, זאת אומרת, בראשית ברא ולעיני כל ישראל, זאת אומרת, אנחנו כל פעם המחזור השנתי הוא חוזר חלילה מחדש, זאת אומרת, זה מעגל סגור. וזה הלב. וזה למד בית נתיבות פליות חוכמה, וזה בעצם 32, שזה 10 ספירות ו 22 אותיות. למד בית. עכשיו, ה-22 אותיות האלו הן בכלל לא אותיות, כי זה הרבה יותר מאותיות, זה הקוד הבינארי שבו בנוי הכל העולם הגדול והקטן והנמוך והרדוד והנורא של היום, שזה סך הכל, הכל מכל כל, בכל צבע וצליל. זה הרי סך הכל שני סימנים. זה וחיד ואפס. זאת אומרת, זה נתיב ופליה. פירוש הרמח"ל על משנה א' של ספר יצירה אומר ככה, כל האותיות של א' ב', אם אתם רוצים 22 או 27, שזה סך הכל היינו הך, אותיות כמנפץ או מנצפח, הם מסמנים את המאות, וזה ספרות כמובן, אבל הן כולן מורכבות בעצם משלוש אותיות פשוטות. האותיות הפשוטות, הכי פשוטות, זה אותיות זיו. זין, יוד וו, שיש להם סך הכל שני חלקים. ראש ורגל, רק הקונסטרוקציה הארכיטקטוניקה של האות, היא קצת שונה. אז כותב הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, שכל האותיות האלו סך הכל מורכבות משלושת האותיות זיו, וזה ברור. למשל, יש לנו א', שהיא, רוב האותיות הן גימטריה של שם השם, השם המיוחד, זאת אומרת, השם שאנחנו לא יודעים לבטא אותו כבר 2500 שנה מאז שחורב בית המקדש האחרון, אנחנו, אין לנו מסורת איך מבטאים, אנחנו יודעים את הסימנטיקה, את המשמעות של השם העצם, של שם הפרטי של הקדוש ברוך הוא, וזה הפסוורד לכל העולמות, אבל אנחנו לא יודעים, היום זה כהן גדול, ביום הכיפורים פעם אחת בשנה היה יודע לבטא את זה, שזה סך הכל הסימנטיקה היא ידועה, בשולחן ערוך כתוב בסימן ה', וגם זה לא מקרה, שזה המשמעות של המילה, זה היה, הווה ויהיה בבת אחת, אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו בזמן, בעולם התחתון הזה לא יודעים לבטא את זה ביחד,
ועל זה נדבר קצת בקשר לסופר סתם הכי גדול בכל הזמנים שהגמרא דורשת לשכוח את שמו. והוא ידע לכתוב את השם הזה באופן סימולטני בבת אחת. אבל אם נחזור לעולם הדיגיטלי, אז יש לנו מה שנקרא אלגברה של בול. זאת אומרת, יש שני סמלים. כל מה שיש פה בעולם הזה, החדיש, ההייטקי, זה הכל נתיב ופליה. עכשיו, כתוב בפסוק הראשון בספר תורה, בראשית ברא אלוקים את. מה זה את? א' תו. זאת אומרת, את א' בית. את המערכת הזאת, שהיא בעצם מערכת מתמטית, אבל היא גם כן מערכת של האותיות. זאת אומרת, זאת הסימנטיקה והסימיוטיקה היהודית, וזה העולם ומלואו הכי הכי רחב, עמוק ורב מימדי, שאין לי מילים לבטא אותו, אבל זה מה שגנבו וגזלו ממני בולשיביקים, בגלל שעד גיל 30 אני בכלל לא ידעתי שיש דבר כזה שהוא קיים ושיש לו כל כך הרבה עומק ומשמעות, למרות שקראתי גם המון ספרים, גם למשל יש אחד מדעי הסמיוטיקה הכי מובילים בברית המועצות, היה לוטמן, שכתב גם ספר שציטטתי אותו בדוקטורט שלי על סטרוקטורה של הטקסט האומנותי וכן הלאה. זה לא מגיע בכלל לקרסוליו של העולם היהודי. וזה מה שגזלו גם ממנו וגם ממני. וזאת אומרת, אנחנו כולנו מה שנקרא ברוסית הסובייטית לשנצה. זאת אומרת, אנחנו חסרי ראש, חסרי לב. כמו שאליהו אסס ניסח את זה טוב מאוד לגבי אותו אדם שלא נזכיר את שמו, שאמר שהוא פתאום הרגיש את עצמו שהוא כבר הפסיק להיות יהודי. אז אין דבר כזה, אבל אני גיליתי פה לא מזמן דבר מאוד מעניין, שגם בחרקוב, כשהשמידו את היהדות של חרקוב בשנות ה-20 וה-30, יש לי פה כמה תמונות בספר הנחמד הזה, שהם קראו לתנועה הזאת היהודית שהשמידו את היהדות, בזוורניקי. הנה, בזוורניק זה בדיוק, זה אדם שהוא חותך לעצמו את הראש, וככה מנפנף בו, וככה בשערות או בשערות זקנו, ואומר, הנה לי, אני עכשיו מה עשיתי? בבקשה, תתפלו ממני, איזה אני גיבור. וזה מה שקרה. אז איך שאני נפלתי על הראש, אני חזרתי באמת, חזרתי בתשובה, כי התחלתי להתעניין בזה, פתאום אני מגלה, ויש לי כבר גישה, ואני יודע גם קצת לקרוא, ולהבין אפילו חלק עם המילון וחלק בלעדיו, את הספרים האלו. ואז ההרגשה הייתה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד מוזרה, שהנה אני נולדתי מחדש וגזלו ממני את האוצר שאין לו ערך. אין, אי אפשר להשוות את זה עם כלום. ופתאום תוך זמן קצר אני גיליתי שהספרייה הזאת שאני עובד שם כבר איזה 7-8 שנים, היא מלאה יותר, הרבה יותר ממחצית של כל ספריה של הספרייה הזאת. הם ספרים של אותה גלקטיקה, אותה תרבות ענקית, שהשמידו, הסתירו, סגרו את זה ברב בריח בכל מיני מנעולים, ולא נתנו לעם הספר לגשת בכלל לספרים. זאת אומרת, חתכו להם לא רק את הלשון, אלא גם את הראש. אבל הגוף נשאר גולם. הגולם הולך ושמח ביופי. אז אנחנו נמשיך. התחלתי ללמד עברית. עדיין בקבוצות קטנות, אני מאוד לא רציתי להתנקש ובכלל
לגשת לכיוון ההתנגשות עם המחלקה מספר אחד בספרייה, ובכלל, זאת אומרת, הייתי עושה את זה ממש צנוע, גם בבית כנסת כשהלכתי, אני לא חייב מיד לשים כיפה, אני יכול ללכת עם קסקטה, עם כל מיני. עכשיו, מה שאני ממלמל בליבי, כמובן שתוך זמן קצר למדתי את התפילות האלו בעל פה, ויש המון בעיות ליהודי שהוא רוצה להתחיל, זאת אומרת, לחזור בתשובה, לשמור תורה ומצוות במקום, אפילו כמו מוסקבה בסוף שנות 70, עם כל השליחים שבאים משלושה מקומות ועוזרים לאנשים כאלו, אבל כמעט דבר בלתי אפשרי, וקל וחומר, בנו של קל וחומר, אם מדובר על אדם שהוא עובד באופן רסמי ועוד במצב כמו שאני הייתי במשרה, שזה שייך לאידיאולוגיה של המדינה. אני לא לוליין, אני לא כל כך, זאת אומרת, ניטשה לא עזר לי בזה ללמוד את המקצוע הזה, ובכל זאת, עד שלב מסוים, אני מאוד מאוד בעדינות עשיתי והצלחתי, זאת אומרת, אני הפסקתי לאכול דברים שהם אינם קשרים, זה לא אומר עדיין שמיד חוזרים בתשובה, מתחילים לשמור קשרות כמו שעושים את זה חסידי לובביץ' למשל, אבל היו שם, זאת אומרת, מאלה, שרידי היהדות רוסיה, רובם היו אמנם חסידי לובביץ', שאני אף פעם לא הייתי, אבל הייתי מאוד מיודד איתם וקרוב איתם, ולמדתי אצלם וכן הלאה. בכל מקרה, הבעיה מתחילה בהחלט כמובן שמירת שבת, כשרות, נו, הנחת תפילין, טוב, בסדר, אפשר להתפלל גם ברוב המקרים בבית, ברגע שאתה הולך לבית כנסת, שיהיה ברור, היו שניים כאילו מתפקדים במוסקבה באותה תקופה, במרין הראש הוא ברחוב ארכיפלה, כמו שאנחנו רואים את זה בשטר של 10 שקלים מלפני עשרות שנים, עם הגברת גולדה מאיר, ועוד נגיע אולי, אם נגיע לכל המטבעות והשטרות הקשרים שהפסיקו לעשות במדינה הזאת, אבל הייתה תקופה שמאוד הקפידו על כשרות השטרות, כי יש בזה עניין של קדושה, כמו בכל הסמלים שהציונות, עוד פעם, מי שהמציא את המילה ציונות, וכאן המקום להזכיר את זה במפורש, זה היה אדון ברנבאום, שהרצל בעצם הוא לקח ממנו את הדבר הזה. למה זה בכלל נקרא ציונות? ציון, אנחנו כולם מבינים למה, כי מדובר בהחלט על התורה, על התנ"ך, על בית המקדש. הציון זה הרי שם גיאוגרפי, ארץ צייה שבה היה אברהם אבינו מקריב את בנו כאילו, והשם אמר לו, אל תעשה לו. טוב, כל המבנה הזה של הבולשביזם הציוני בעצם הכי מפותח, הכי מוצלח, שבעצם לא החזיק מעמד 70 שנה בברית המועצות, הוא התקיים פה בארץ הקודש, בעזרת אותם היהודים הבלשביקים, שאומנם שם הם ניסו והצליחו והשמידו את זה, אבל כאן זה צומח ופורח, זה ממש גן עדן של בלשביזם, וגם הייתי אומר שזאת השמורת טבע היחידה והאחרונה, להבדיל קוריאה הצפנית והסין ואת כל מה שאתם רוצים. את זה עוד לא ידעתי, אבל התחלתי קצת להבין בספרים ועוד פעם ללמד את השפה העברית המדוברת. כי אין דרך אחרת ללמוד את השפה, אלא להפעיל את כל הפונקציות שלו בארבע רבדים, בארבע רמות האלו. ואז גם הגיע השלב שאני התחלתי לא רק ללמד בקבוצות קטנות בבית, כמובן, והסתרנו את זה, זאת אומרת,
אף פעם בטלפון, כי זה היה הכל ב... זאת אומרת, אנחנו מתחת למעקב כל הזמן. זאת אומרת, זה ההנחיית היסוד, כן. מתי התחלת ללמד ואיך זה היה מאורגן? זאת אומרת, כמה אנשים הגיעו? כמו שאמרתי, אני התחלתי את זה קודם כל לצורך ללמוד את השפה. זאת אומרת, אין דרך אחרת ללמוד אלא ללמד. אז התחלתי ב-78. קודם היו לי שתי קבוצות קטנות, זאת אומרת לקחתי ידידים הקרובים. אחר כך, שנה לאחר מכן, זאת אומרת ב-79, אני כבר התחלתי ללמד 3-4 קבוצות. אני קשה לי היום לשחזר את כל התהליך הזה, כי מדובר על סך הכל 7 שנים של לימדתי שפה, ומדובר על מאות אנשים, זה קרוב ל-200 לפחות שלימדתי. וביניהם היו אנשים ידועי שם, כמו שבשנת 80, למשל, אחרי הקוקטבל השני, שהיו פעמיים בשפת הים השחור, יולי קשרובסקי ארגן את הכנס למורים לעברית. פעם ראשונה זה היה ב-79, ופעם שנייה היה ב-78, ואני השתתפתי בשניהם. לאחר מכן אני שיניתי את האופן הלימוד ואת המתודיקה, כי אני לימדתי לאו דווקא בלבד השפה המדוברת, אלא גם בעיקר את היהדות על בסיס של לימודי שפה המדוברת. זאת אומרת, אנחנו למדנו פרשת השבוע עם רש"י, עם מלבים קצת, ועשינו כאילו דיון על הדבר הזה בעברית, חוץ מכמובן כל מיני שירים שאני יודע אותם רובם בעל פה, של שירי מלחמת ששת הימים, של שירי מלחמת יום הכיפורים וכל אלו, כי זה היה הבסיס. בעצם היה הרבה חומר מוקלט, התחילו להביא לנו גם את החומרי לימוד במתודיקה מתקדמת, זאת אומרת בעל פה ובכתב, היו כל מיני כאלו ספרי לימוד ואמצעי לימוד, נאמר דיגיטליים במרכאות, זאת אומרת טייפ רקודר עם השיקופיות.